שלום וברוכים הבאים לפרק של אופן דבר דוד, אנחנו בסרטון חדש של מיינקראפט, היום אנחנו פה עם דאטה פק מאוד מוזר שבעצם אני משוגע לגמרי, אוקיי? אני פסיכופת. אז מה זה אומר שאני משוגע, אוקיי? אני אנסה להיכנס לדמות, דאטה פק אחד ההזויים שראיתי, אוקיי? אני יודע שאני אומר את זה כל פעם, אבל דאטה פק באמת הזוי. בוא נראה, בוא נתחיל לשרוד, בוא נראה מה קורה. אני די בטוח שתופתעו בדיוק כמוני. אוקיי, אני משוגע. נראה לי אני אחצוב טיפה למטה, עם היד, למה לא? בוא נחצוב ישר למטה. ואני לא עושה כלום. דאטה פק עושה הכל, אמרתי לכם, דאטה פק מטורף. אוקיי, כן, השתגעתי, חצבתי למטה. וזה יכול לקרות לי בכל רגע, גם כשאני חוצב מעל לבה, איזה כיף. ויכולים לקרות עוד דברים, אז צריך מאוד מאוד להיזהר מה אנחנו עושים ומתי, וזה קורה יותר פעמים ממה שהייתי רוצה. אז כן, בוא נתחיל לשרוד, נזהר, ואני אנסה כזה להיכנס לדמות המשוגעת הזאת, אוקיי? אני חוצב פה קצת עץ. אוקיי, בוא נתחיל בלהכין, אם אני אצליח להכין כלים, בוא נראה, בוא נכין. אוקיי, אני רוצה לעשות צ'יטים, בוא נעוף. אוקיי, זה עשה לי סמון TNT, אבל ה-TNT לא אמור להתפוצץ ככה. בעצם זה סמון, אוקיי, נכון, הוא אמור להתפוצץ. יש מצב שהזמן שלי פה. אני לא חושב שנצליח לשרוד, אבל זה מצחיק כאילו, שזה משגר עליי דברים. אוקיי, מהר, לפני שהזדמן אליי עוד משהו. אני יכול להישאר פה באזור, אין מה לעשות. אם אני אתרחק, אז אני אמות רחוק, וזה לא כיף. אוקיי, אני צריך סטון, יש פה סטון. איפה שזימנתי TNT. בוא נחצור למטה. אוקיי, עכשיו זה הגיוני, אני עם הפיקקס. זה לא מבזבז לי אותו אמנם. יופי, בדיוק רציתי קבלסטון. תמיד זה אחלה. אוקיי, זהו? לא, עוד, אוקיי. אוקיי, יש לנו תנור. תודה רבה, דאטה פק. אוקיי, בוא נחצור עוד קצת קבלסטון שיהיה לנו. לכלים בכאלה. יש לי תחושה שאני הולך למות פשוט. אולי כדי שאני אכין לעצמי מה שאני יכול. אוקיי, בוא נכין פיקקס יותר טוב. אני רוצה לחבק קריפ. לא, אני לא רוצה, לא. אוקיי, אין לי מושג. איפה זה היה? זה זימן אותי לקריפ הקרוב. זה עשה לי כאילו טיפי? לא, זה לא עשה כאילו עשיתי טיפי, אוקיי. אז כן, אני לא אצליח לשרוד בחיים ככה, אוקיי? אני משתדל. משתדל, אבל אי אפשר. אני אמשיך לנסות פשוט כזה מצחיק. יכולים לקרות דברים טובים? לא יכול להיות, בא לי לסמן דיימונד, ואז אני עושה סלש גיב. אוקיי, יש לי עץ עוד פעם. אוקיי, בא לי, לא עוד פעם צ'יטים. לא, לא, לא צ'יטים. לא, איפה הדברים שלי? אוקיי, זה פה ליד. כבר עשינו צ'יטים, נו, איפה זה? הנה, העץ שלי פה. אני מעניין אותי אם אפשר להאריך את הזמן, כל כמה זמן זה קורה. אוקיי, באתי את הקבלסטון שלי, איזה כיף. אני עושה פיקקס חדש. בוא נראה מה אני אצליח לעשות. אני רוצה קבלסטון. וואי, ממש בא לי לחצוב למטה, יופי, אני צריך קבלסטון. תודה רבה. מעניין, אמור להיות עוד דברים, לא יודע, הם חוזרים על עצמם הרבה. אמור להיות כמה, יותר ממה שיצא לי. אוקיי, יופי, יש לנו קבלסטון עוד פעם. בוא נעשה להכין כלים עכשיו. בוא נעשה את זה ככה, זה יותר מהיר. חרב, גרזן, פיקקס, שוול. אוקיי, בוא נעשה לסדר. אני חושב שמהקריפר אם הייתי יכלתי לברוח. לא, לא קריפר, לא, לא קריפר. לא, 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 לא. לא, אוקיי, לא. לברוח, לברוח, לברוח. אני לא מת, אני לא מת, אני לא מת. אני חי. איפה זה? איפה אני? איפה אני? שרדתי את זה, כן, שרדתי. איך אני יוצא מכאן? איפה? פרות, אוכל. יופי, בוא לפה. בואי לפה. אני צריך תנור גם. אוקיי, איפה הדבר? איפה הקפתי? הנה, פה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מהר לפני ש... אני... לא, אני מספיק לתנור. לא, לא, לא קריפר עוד פעם. הרגע חיבקתי קריפר. לא, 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 לא. אין קריפר. זה לא צריך לסמן אותי, נראה לי, כי אין קריפר. יש, ניצחנו את המערכת. אוקיי, יש לי מספיק לתנור. אוקיי, בוא נעשה ככה. בוא נשים פה ככה. קצת בשר. אולי עוד קצת עץ. בוא נעשה להוריד עוד עצים. אוקיי, ניצלנו מיות חיבוק לקריפר. יופי. מה? בא לי לרקוד? מה זה? איי, איי, איי. לא, לא. עזוב אותי. שחרר. אוקיי. טוב, זה לא היה נורא, זה היה סבבה דווקא. לרקוד זה בסדר. אני משוגע על כל הראש. אתה אמרתי שאני אזרום, אני בינתיים מתנגד לו, אני אמור לזרום עם זה. אוקיי, נראה לי זה הזמן להכין תיבה לפני שאני אשתגע שוב. ואז יהיה לי פה דברים, זה יהיה נחמד. אוקיי, יש לי אוכל, יופי. בוא נשים פה את אוכל. אוקיי, אני רוצה לחצוב קצת קבלסטון שיהיה לי גם בתיבה. אני אשכרה מצליח להתקדם ככה, אני די בשוק. אני לא אשקר. בא לי לחצוב למטה, אוקיי. כן, כן, איך אני אוהב לחצוב למטה. בלי להשתמש בפיקקס. אוקיי, מה? לא, אין לי את הדירט שלי. טוב, אני צריך לעלות עם קבלסטון, ואני לא רוצה. אוקיי. טוב, מבחינת כלים יש לי... לא, לא, לא קריפר. טוב, כן, קריפר. איך אני... לא, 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 לידי. התחרטתי ברגע שהשתגרתי אליו. נגיד ככה. אוקיי, אני חושב שאני יודע איפה זה. זה במערה הזאת שהייתי עכשיו. אם אני אוכל לחזור... זה היה פה למטה, לא? אם אני אוכל לחזור ולקחת את הדברים, הנה, כמו... יש פה איירון. אוקיי, יש פה שאריות. יש פה אקספי. זה שלי. אוקיי. לא, אל תיגעו בי. איפה כל ה... עלי עוד דברים.
איפה? חסר לי החרב נגיד. אוי, לא לגעת בי, לא לגעת בי. הנה החרב, הנה. לא, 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 לא רוצה למות, לא? ליבוא. לא, לא לרקוד, לא עכשיו לרקוד. מה? אוקיי, אני רוקד למעלה משום מה. אוקיי, טוב, בוא נאכל תוך כדי. אוקיי, הריקוד הציל אותי. אני לא יכול, קשה לי לזרום עם זה. אני מתנגד לכל מה שקורה פה. אוקיי, אני צריך איירון. יש פה איירון. אוקיי, איכשהו הצלחתי לקחת את הדברים, אני די בשוק. לא יודע איך אני אשרוד את הלילה ככה. טוב, יש לנו 7 איירון. זה סבבה. או, בא לי לחצוב למטה עוד פעם. רגע, לא, כבר חצבתי למטה קודם. אני יכול לעזור? לא, זה חוצב לבן. אוקיי, בוא נצא מפה. לא יודע למה חצבתי למטה בכלל. מה, אני משוגע? והתשובה היא כן, אני משוגע. לא, לא רוצה לחבק קריפר עכשיו. לא בא לי. רציתי קודם, היה לנו רגעים יפים ביחד. חרב לקחתי? לקחתי את החרב. לחבק קריפר? לא, לא, זה היה בדיוק לידי. אוי שיט, אוקיי. טוב, אני יודע איפה זה. למזלי הוא שיגר אותי ליד. טוב, הרג אותי הסקלטון, לא הקריפר. יש פה כבשים, אני רוצה... יש פה ויליג'. הלך לישון שם. אני כן רוצה לקחת את הדברים איתי. למה התפוצצתי לעזאזל? די, עזוב אותי, סקלטון, אני סובל פה. יש לי בעיות, אני... בוא לפה. או, יופי. לא, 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 לא. אוף, לקחתי הכל? חייב לברוח לפני שיהיה לי עוד התקף שיגעון. אוכל, אוכל, אני צריך אוכל מהטיבה. אוכל, אני מגיע. וואו, יש פה הרבה מפלצות. איך אני אתקרב לשם? מה? לא, אני רוצה... מיינינג? אוקיי. אני עדיין רוצה לחצוב למטה. אני משוגע. טוב, אני חושב שחצרתי מספיק. הוא יש שם רבין, מה זה? איפה הדברים שלי, נו? הנה, פה. הכביש. למניה. אתה לא יכול להיכנס לפה, אה? בוא, בוא. פרק אותך. אני משוגע. אני באמת משוגע. אוקיי, אני חושב שלקחתי הכל. אני אשמח לקחת את הדברים שלי מפה. כמה פעמים מתתי? איזה 8 נראה לי. איפה הפיקקס? אוקיי. עזוב אותי. לא, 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 לך בקריפ. למה? למה? מה? לא ירד לי חיים. What the fuck? אני רוצה להתאבד אבל. אני רוצה לחזור לשם. או, הנה. אוקיי, איפה הדברים שלי עכשיו? הנה, פה התפוצץ... או, יופי, הוא שבר את התיבה בשבילי. אין פה... או, יש פה שם סקלטון מחכה לי. איי, איי, איי. עזוב אותי. יש גם ספיידר. אני רוצה לוויליג'. או, יש פה עוד דברים. רגע, אני רוצה... תן לי לקחת. אתם יודעים מה? בא לי ממש לרקוד, לא יודע למה. יאללה, בוא נרקוד פה. תוך כדי שיורה עליי סקלטון. איך הוא פוגע בי? אני משתגר כל שנייה. אוקיי, איפה הדברים שלי עכשיו? הייתי בדרך לוויליג', הוא הרג אותי באמצע. הוא עדיין יורה עליי. איפה? בא לי לחבק קריפר. ממש. היי. אני כבר מיואש מהחיים. המחלה הזאת שלי השתלטה עליי. אוקיי, לא. סקלטון, עזוב אותי. אני מנסה להגיע לוויליג'. אין לי עוד דברים שיכולים לקרות לי, כאילו? נראה לי כבר. חיבקנו קריפר, רצינו למטה, רקדנו. זימנו TNT, ונראה לי זהו. או, יש פה איירון גולם. יופי. גולם, תטפל בה. בא לי לרקוד. הצילו. אני משוגע, אני צריך עזרה. אני לא באמת בסדר. אתה, תפל בהם. כן, צא עליהם, על כולם. תן לו בראש, תן לו, כן. אוקיי, אני חייב לישון פה, לפני שיהיה מאוחר מדי. אתה, זוז, זה המיטה שלי עכשיו. יאללה. אוקיי, אוקיי, יהיה פחות גרוע עכשיו. הולך להיות יום. או, יש עליהם קריפרים. ואני לא רוצה... או, וול, יש להם כועסים פה? לא יודעת שזה אפשרי. אוקיי, אני רוצה להחזיר את התיבה שלי. לא יודעת שהקריפר פוצץ. בוא נראה, בוא נעשה כזה דבר. בוא נעשה לעצמי כזה דבר. ובוא נשפור פה. בא לי לחצוב למטה. ככה. סתם. היה, אני לא יכול להפסיק לחצוב. עזוב אותי, לא, בתוך החור. איך הוא לומד? הבאתי לו עם החרב. ימניאק, הוא עדיין שם? ימניאק, תמות. או, הרגתי אותו עם היד. אוקיי, אל תחצבו למטה, זה לא כיף כמו שזה נשמע. אמרו שתכף יתחשק לי שוב כנראה. אוקיי, אני רוצה, אוקיי, יש לי את האיירון. אני רוצה לחמם אותו. יש לי רק אחד קול, זה עצוב. טוב, יש פה קול. בוא נחצוב אותו. הנה פה יש עוד טיפה קול. היי. אוקיי, לקחתי את התרופות שלי כנראה, כי אני נרגע טיפה. רק לבינתיים לפחות. בואו נשים את כל זה כאן. יופי, יש לנו... אני מפחד להוציא את האיירון. הולך לקרות לי משהו. או, אוקיי. בא לי לעשות צ'יטים. כן, ליד התנור. למה לא? לא, התנור שלי עם האיירון. למה רציתי לעשות צ'יטים? התנור עדיין פה? התנור פה? אני ארוג את כל הווילג'רים ככה. עם הצ'יטים שלי. אוקיי, התנור פה. נשם את זה. אוי, הלך לי הצ'סט. גם פעם עשיתי את הצ'סט הזה כבר. אוקיי. אוי, הנה הצ'סט, אוקיי. בא לי לרקוד, אוקיי, לפחות זה לא פוגע באף אחד שבא לי לרקוד. אוקיי, בוא נשים בפנים קצת דברים. אני רוצה להשתמש באיירון, אני כן רוצה לעשות איזה פיקקס או משהו. אני איכשהו מצליח להתקדם במשחק הזה, למרות כל הסבל שאני עובר כאן בעינויים. אני די בשוק, בוא נעשה את זה. אני כן צריך ארמור, בוא נשים את זה ככה. אני צריך למצוא איירון. זה אומר שאני צריך לרדת למערה, אני ממש מפחד לרדת למערות. מה המערה הכי קרובה אליי? בא לי לחצוב למטה, בוא נראה אם יש פה מערה. אני משוגע, וואו, פו, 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 קדימה, איירון. אוקיי, לא היה פה איירון. תמיד זה לא היה כזה משוגע, זה היה יחסית הגיוני מה שעשיתי עכשיו. אוקיי, זה המערה שבאתי בה כבר מלא פעמים. בוא נרד לפה.
כי אני משוגע, ואני אחפש איירון, עוד איירון. יש פה סקלטונים מחכים לי, אין לי טורצ'ים. אוקיי, בעצם אני יכול להכין טורצ'ים. היי, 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 לך מפה. לך, מה, בא לי לחצוב למטה עכשיו, תוך כדי שיש סקלטון שרודף אחרי, הוא הולך ליפול איתי פה. לא, הוא לא יורד? לא, כנראה לא בא לו, הסקלטון יותר חכם ממני. אוקיי, בוא נצא מפה. מה, לך מכאן. אוקיי, יש פה, אני לא רואה כלום, יש פה קול. יופי, טורצ'ים. אוקיי, בוא נחצור טיפה קול שיהיה לי. אני צריך למצוא אירו, זה מה שאני צריך. כל עוד אני לא אזמן איזה TNT או יתחשק לי לחבק קריפר, אני אהיה בסדר. אוקיי, איפה יש פה איירון לעזאזל? בא לי לעשות צ'יטים, יש איזה כיף. מה שאמרתי שאני לא רוצה שיקרה, עכשיו קורה לי, אחלה. די, אני לא יכול. המחלה הזאת משפיעה עליי קשה מדי. אני יכול לקחת את התרופה שלי, ואני לא יודע מה היא. שכחתי איפה שמתי אותה. בכל מקרה, נהיה לי מצידי את הפק. אם היה יותר דברים, זה היה יותר כיף, את האמת. אבל אני חושב שזה חלק מצ'אלנג' שהם עשו בפלנט מיינקראפט, שהם פשוט עשו הרבה מיינקראפט אבל. וזה אחד מהמיינקראפט אבל אני משוגע לגמרי. אז אני אעשה פה את הפרק, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים להיות פרקים, נדע את הפקים כאלה מוזרים, אז תתנו לה איק, תראה שמה אתם לא שומעים, תעקו אותי, תרשקו דווה למטה. אני חוצב למטה, כי בא לי, ככה, באמצע סגירת פרק. תעקו באינסטגרם, תעקו בטוויטר, תראו שם אתם משרומים. אם אתם רוצים לקראת מרץ של הערוץ, אז קישור בתור הסרטון. אם אתם רוצים לצטרף למדון הביצים, גם קישור בתור הסרטון. ואללה נתראה בפרק, אבל של בו. להתראות.